שלום חבר'ה, בואו נדבר רגע על סינסטזיה, ולא מדובר על שם של הרכב מוזיקה אלקטרונית משנות ה-80, למרות שבתכלס זה היה יכול להיות שם מעולה להרכב מוזיקה אלקטרונית משנות ה-80. סינסטזיה. סינסטזיה היא תופעה מסקרנת מאוד שמשפיעה על 4% מהאוכלוסייה, והיא גורמת לבני אדם מסוימים לחוות שני חושים שונים בו זמנית. אנשים שסובלים מסינסטזיה עלולים לראות צלילים או להריח צבעים או אולי אפילו לטעום מספרים. ממש ככה, לספרה 5 יכול להיות טעם של מרק עוף בזמן שלספרה 7 טעם של גזר. או לחלופין לכל אות יכול להיות צבע משלה. ג' תהיה בצבע כתום בזמן של למד תהיה בצבע סגול בהיר. וזה לא מתרחש בדמיון של האנשים האלה. מדובר בתופעה מדעית ידועה עם שמות מסובכים כמו Grapheme Color Synesthesia או Lexical Gustatory Synesthesia. והתופעה הזאת נגרמת בגלל הקרבה הפיזית של החלקים השונים במוח שלנו שאחראים על פירוש הקלט מהחושים השונים. מה בעצם כל זה אומר? כל אחד מחמשת החושים העיקריים שלנו, ראייה, שמיעה, ריח, טעם, מישוש, מפורש באזור שונה במוח. כך גם השפה, זיהוי הפנים, חישוב מספרים וכו'. אבל האזורים האלה לא מופרדים זה מזה בצורה מוחלטת. בסופו של דבר המוח שלנו הוא גוש אחד גדול של נוירונים שיוצרים אינטראקציות אחד עם השני. ולכן לא מפתיע שמדי פעם אצל אנשים מסוימים, שניים מהאזורים האלה יצטלבו זה בתוך זה, והתוצאה תהיה שני חושים המופעלים מאותו הקלט. כלומר, הצליל דו לא רק יישמע כמו דו, אלא גם יקבל צבע מסוים, ריח מסוים, או אולי אפילו תחושה מסוימת. זה אולי יישמע לכם כמו הדבר המופלא בעולם לראות מוזיקה או לטעום מילים, אבל בצורה מפתיעה אנשים רבים בעלי סינסטזיה לא יודעים שהם חווים שני חושים בו זמנית עד שלא מספרים להם על התופעה. למעשה ישנם מספר מבחנים שנועדו לבדוק סוגים שונים של סינסטזיה, אז יודעים מה? בואו נעשה עכשיו את המבחן שיבדוק אם יש לכם את הסוג הנפוץ ביותר של סינסטזיה, Grapheme Color Synesthesia. בואו נביט ביחד בציור הזה. כמו שאתם רואים, הציור מורכב מהספרה 5 שכתובה שוב ושוב, אבל אולי כבר הבחנתם שבתוך כל ה5 מתחבאת גם הספרה 2 כמה פעמים. זה מראה על כושר הבחנה, אבל אם הייתה לכם סינסטזיה, הייתם שמים לב כבר מזמן שהספרה 2 מסודרת בצורה מסוימת מאוד. למעשה הייתם רואים את הספרות 2 ו5 בנפרד, והייתם ישר שמים לב שהספרה 2 מסודרת בצורת משולש. במקרה הזה הם צבועות באדום וכחול. אבל אל תרגישו רע אם לא הצלחתם במבחן הזה, כי מסתבר שפחות או יותר לכולנו יש סוג מסוים של סינסטזיה. זו הסיבה שכמעט כולנו מסוגלים להבין מטאפורות כמו ילד מתוק, לב שחור או תרגיל מסריח. התרגיל הרי לא באמת מסריח, אבל אנחנו מצליחים לקשר בין ריח לא נעים לפעולה לא הוגנת ולהבין את הכוונה מאחורי הביטוי. אבל בואו ניקח את הסינסטזיה של כולנו צעד אחד קדימה ונערוך ביחד את הניסוי המעניין הזה. אתם רואים מולכם שתי צורות. כל מה שאני יכול לומר לכם זה שלאחת הצורות קוראים קיקי ולשנייה קוראים בובו. אתם צריכים להחליט איזה שם מתאים לאיזו צורה. עכשיו תנו לי לנחש, לצורה הזו קראתם קיקי ולצורה הזו קראתם בובו. אם כן, תדעו ש98% מהאנשים בעולם ענו כמוכם בלי קשר לגיל, מין או שפה מדוברת. כמעט כולנו מקשרים את הצליל החד קיקי עם הצורה החדה והצבע החם, ואת הצליל העגול בובו עם הצורה העגולה והצבע הקר. אז בפעם הבאה שאתם עושים תרגיל בחשבון, עוברים על האלף בית או שומעים מוזיקה, תנסו לשים לב אם אתם לא רואים במקרה גם צבעים, תואמים טעמים או מריחים ריחות מוזרים, כי יכול להיות שיש קשר בין השניים. מקווה שנהנתם. נתראה בפעם הבאה. היי! החלטתם להישאר. בצורה לא מפתיעה אגב, להרבה מאוד אמנים מוכרים יש סינסטזיה, ביניהם פרל וויליאמס, ליידי גאגה, קלוד מונה, דיוק אלינגטון, וינסנט ואן גוך, ולטענתו גם קניה ווסט, למרות שאני לא באמת מאמין לו, אבל גם מתמטיקאים כמו ריצ'רד פיינמן וסופרים כמו ולדימיר נבוקוב יכלו לשלב בין שני חושים שונים, וזה אפשר להם להעלות את האומנות שלהם לגבהים אחרים. אין ספק שהיכולת לקחת את מה שאתה ממש טוב בו ולחבר אותו למשהו אחר, לאיזושהי תחושה אחרת, עוזרת להעביר את התחושות שלך לקהל, ובגלל זה זה הרבה יותר נפוץ אצל אומנים. זהו, סינסטזיה, מעניין מאוד. ביי!